ישראל, מה זה? מה אתה עושה? וי. וי, למה? ויקטורי. למה? בגלל שהפסדת בפינג פונג, הפסדת בחצים. כמה יצא לך יפה, איזה מקבץ, אה? כן. 9 חייב להכות באדום? לא, לא. הפסדת לסני בפינג פונג? לא, לא. נראה, שימו לב לפינת השעשועים של ישראל. שם הסל למעלה, אוקיי? עם הדגל. הנה הסל, מגניב, יופי. פה זה החצים, יופי. כן. פה זה הפינג פונג המשודרג שלנו. פה אנשים שעובדים כל הזמן. ומי היה... ופה יש חמוד שעובד. פה הסירה, הנה הסירה. הנה המחסן מספר 1 של ישראל, מחסן השכונה שלו. והופה, מחסן מספר 2, כן, שחדפלן. שימו לב לשחדפלן. שחדפלן. הופה, שלום. ביי ביי.